אני אפתח עם שאלה שהיא מופנית לשכם, אבל אני פונה קודם לפרופסור תמיר. כיצד חוויתם את הממשק בין בית הספר והקהילה כתלמידים? ואולי יוצא מהכלל, המעיד על הכלל, התרחש כאן לא רחוק, כשאנחנו כקהילה באמת אידיאולוגית של הורים צעירים, חברי מפלגת העבודה, שעוד הייתה קיימת, שלחנו את ילדינו כקהילה לבית ספר בערכי תנועת העבודה. שם, אני חושבת, הייתה התנסות יוצאת דופן של הורים שבאו מתוך תפיסה אידיאולוגית, שלחו את הילדים שלהם מהשכונות היותר מבוססות של ירושלים לקטמונים, כאן לגבעת גונן, בית ספר שלצערי קרס אחרי שהקהילה הזאת עזבה את ירושלים, וזה מה שמוכיח שכמה בית ספר הזה היה קהילתי. זאת אומרת, כל עוד הקבוצה כקהילה התקיימה, היא החזיקה את ילדיה שם. הסיבה שהילדים הלכו הייתה שהם לא נשלחו כבודדים אלא כקבוצה. קבוצה תמכה בבית הספר, בית הספר החזיק את הקבוצה. זאת אומרת, כן פעילויות של אחרי צהריים, טיולים, מסעות, חופשים נעשו ביחד, ובתוך התפיסה הקהילתית הזאת באמת צמח בית ספר שלפרק זמן מסוים, כל עוד הקהילה שרדה, היה בעיניי ייחודי ורב ערך ואיננו עוד. כלומר, אני חוויתי קהילה בית ספרית רק ברגע שנסעתי פנימיה, לפנימיה של ישיבה תיכונית. קודם כל, עד כיתה ו', כלומר, הייתי תלמיד בבית ספר יסודי במרוקו, אנחנו עולים ממרוקו, ושם באמת באמת הייתי במקום שלא ישר בכלל לדבר על קהילה, אלא בדיוק ההפך. הוריי הזהירו אותי לא להתחבר יותר מדי לאנשים, זה היה בית ספר לא של יהודים, וההפך, שם חוויתי מגמה אנטי-קהילתית בשנים האלה, ולאחר מכן בבת ים, שנינו ארצה ולמדנו בספר תחכמוני, הקהילה הייתה בני עקיבא. כלומר, זה פחות או יותר מקביל. קצת ספר על הרקע הקהילתי, כלומר, על החשיבה הקהילתית שלי, מאיפה היא באה. היה לי סבא, ששמי כשמו, שלפני 70 שנה הקים תלמוד תורה בעיר קטנה במרוקו הספרדית. וראינו שהתלמוד תורה הזה היה בנוי בעצם על הילדים, לא היה בנוי על המורים. התלמוד תורה למד ולמדו והכל, ויחד עם זה, ליד תלמוד תורה, היו כל מיני, קראו לזה אז חברות. היה חברת ביקור חולים, שהילדים ניהלו, היה חברת ביקור חולים. והיה חברת מלביש ערומים, שהיו רואים ילד עם בגדים בלויים והכל, אז היו דואגים לו לבגד. והיה חברת חסד, והיה זה. וכל הילדים היו מחולקים לפי הבוועדים האלה. הדבר הזה נשאר אצלי מאוד מאוד, כלומר, עשה עליי רושם עצום. עשה עליי רושם עצום, כלומר, בסדר, הם למדו, אבל הילדים החזיקו את הקהילה, החזיקו את המבוגרים. המבנה היה מראש בנוי כמבנה קהילתי. התפיסה הזאת מאוד לפתעה אותי. וגם כשהייתי מחנך, כשהייתי ראש שיבה בכפר מימון, וזה תמיד ניסיתי לבנות ועדי תלמידים בכיוונים האלה. וזה לא תמיד צלח בעיניי. אין סבלנות ואין יכולת, זה לא מה שהיה פעם לפני 70 שנה. אלא היום העולם הוא אחר, אז כבר, כלומר, אני מדבר לפני 30 שנה, 25 שנה, העולם כבר היה אחר, היה כבר אחר, וזה מאוד קשה להושיב את הדברים, החוויה הזאת היא מבחינתי חוויה מכוננת, לבוא ולראות איך אפשר לעשות בית ספר, שבית הספר בנוי ממש לא רק על לימודים.